מה קורה אנשים? כאן ספינק, והיום 5 המשחקים הטובים ביותר של 2016. המשחקים הבאים שאני הולך לציין, אלה הולכים להיות משחקים מהציון הנמוך ביותר לגבוה ביותר. טוב, את מקווה שתהנו, ויאללה בוא נתחיל בפרק. מספר 5, Firewatch. Firewatch הוא משחק וידאו הרפתקה ב-First Person שפיתח קמפו סנטו ופורסם על ידי פאניק עבור Windows, OS X, PlayStation 4 ולינוקס. זה היה משחק הבכורה על ידי שתי החברות. Firewatch עוקב אחרי סיפורה של תצפית אש בעקבות שרפה יוניסטון ב-1988. Firewatch מתרחש במדבר ויומינג בשנת 1989. תוך כדי שתשחקו, הנרי חושף רמזים לגבי התרחשויות מסתוריות בקרבה שקשורות אל הבזיזה של המגדל שלו. תוך כדי סיור שגרתי, תמצאו דמות צללים כי מדי פעם מופיעה וצופה בכם מרחוק. צורת התקשורת היחידה של הנרי היא ההוקי טוקי שחיברה לו הממונה עליו, דליליה. דרך אגב, המשחק הזה בכלל לא מפחיד ולפעמים אפילו תמצאו בו קטעים מצחיקים. מספר 4, Dead Island 2. Dead Island 2 הוא משחק וידאו הישרדות אימה קרוב בפעולות תפקידים כי היה בפיתוח על ידי יזם גרמני, פיתוח יאגר. המשחק פורסם על ידי דיפ סילבר עבור פלייסטיישן 4, Windows ו-Xbox One. זהו משחק ההמשך של Dead Island 1 מ-2011. העלילה העיקרית של המשחק הוגדר מספר חודשים לאחר אירועי Dead Island. בריחת Dead Island שלו קודמיו שהתקיימו ביום איים מדינת קוטרים. Dead Island 2 מתרחש במקומות בקליפורניה. מספר 3 דום 4, משחק יריות מגוף ראשון, הקרוב שפותחה על ידי ID Software בהוצאה של Bethesda Softwares. דום 4 היה הפרק המשמעותי הראשון בסדרה מאז שחרורו של דום 3 בשנת 2004. דום מוגדר ישוחרר במייקרוסופט ווינדוס, פלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 ב-3 במאי 2016. בדום 4 היו רובים גדולים וממש מהירים כעקרונות מפתח. המשחק יכלול ארסנל גדול של כלי נשק אשר ניתן לאסוף בכל עבר באופן חופשי על ידי שחקנים לאורך כל המשחק. במשחק יהיו נשקים קלאסיים רבים כולל רובי סופר BFG 9000. ובנוסף, תרגורת נשק כגון מסמרים אשר יכול לחתוך אויבים לשניים גם מופיעים במשחק. היטמן הוא משחק וידאו, התגנבות פעולה והרפתקאות כי נמצאת בשלבי פיתוח על ידי IO Interactive. ופרסמו על ידי סקוויר אניקס עבור Windows, PlayStation 4, Xbox 1 ב-11 במרץ 2016. זה יהיה הכניסה השישית בסדרת משחקי הוידאו, היטמן. גרסת הבטא ישמש פריקול לסדרה, אולם המשחק המרכזי יתקיים לאחר אירוע Absolution. היטמן הוא משחק וידאו התגנבות בגוף שלישי, שבו שחקנים יוכלו להשתלט על סוכן 47 מתנקש מאומן היטב. במשחק תוכלו לנסוע למקומות בינלאומיים ולהרוג מטרות, בדומה למשחקים האחרים בסדרה. שחקנים מקבלים כמות גדולה של מקום ליצירתיות להתקרב אל החיסולים שלהם. למשל, שחקנים יכולים לנצל רובים, לקחת סנייפר ולהרוג את המטרה שלהם במרחק רב, או שהם עשויים להחליט להתנקש יעד מטווח קצר יותר, באמצעות כלי נשק, להב או חוט חנק. שחקנים יכולים להשתמש בחומרי נפץ או להסוות את הרצח על ידי יצירת מוות מתאונה לכאורה. שיטה נפוצה, להתקרב לאחד אנשי הצוות, להרוג אותם וללבוש את התלבושות שלהם. כך תוכלו להיכנס לאזורים מוגבלים בקלות רבה יותר. מספר 1, Far Cry Primal. Far Cry Primal הוא משחק וידאו פעולה והרפתקאות שפותח ופורסם על ידי יוביסופט. הוא שוחרר עבור פלייסטיישן 4 ואקסבוקס 1 ב-23 בפברואר 2016 והוא שוחרר עבור Windows ב-1 במרץ 2016. המשחק מוגדר בתקופת האבן ויסב את סיפור תקר. מי מתחיל לצמוד צייד ועליות חמושים כדי להיות מנהיג של השבט. הנשקים שתוכלו לקבל גישה הם חניתות, עלות, גרזנים, קשתות ומטלים. שחקנים לא יכולים לרכוש נשק וחייבים לעצב אותם באמצעות חומרים מפסולת בעולם כגון עץ ואבן. כפי ששחקנים מתקדמים הם יכולים לעצב נשק קטלני יותר עם מגוון גדול יותר של משאבים. גם הם המוטל לשחקנים לצוד מזון וללמוד ליצור אש. טוב, אז זה היה כל הפרק להיום, תודה רבה שצפיתם, תנו לייק וסאב אם אתם חדשים לערוץ ואני אראה אתכם חבר'ה בפרק הבא. יאללה ביי.